שלום כולם, כאן בועז פיילר, שבת שלום. אני משדר לכם מאתונה, יוון, מהוועידה של הארגון הבינלאומי לאסטרולוגיה מקצועית, עם האקרופוליס כאן מאחורי, המקום המאוד יפה הזה. כיף, שבת, הרביעי ביוני, ככה, ירח בתאומים, יום מאוד קומוניקטיבי, יום שהוא בעצם יום קדוש. גם ירח, אנחנו נקראת ירח חדש בתאומים, תזכרו, ירח חדש זה זמן שכל האנרגיות שאנחנו מוציאים ומכניסים נטבעות בנו למחזור הירחי החדש, וחשוב שיהיה לנו ככה יום קדוש, יום נקי, יום שבו האנרגיות הטהורות זורמות מאיתנו החוצה ואלינו פנימה. אז באמת יום נהדר לטקסים קדושים עם עצמנו מהסוג הזה או עם אנשים אחרים. יום של תאומים בכלל זמן גם מצוין להעברת תקשורתית של מסרים ולקבלה של ידע חדש. הירח הוא צמוד לווסטה, מה שמחזק את כל העניין הקדוש הזה שדיברתי עליו עד עכשיו. מה שכן, מרובה לנפטון בלילה, אז קצת זמן שאנחנו יכולים להיות יותר מבולבלים או מדוכדכים בו. עוד פעם, נשים את זה בצ'ק. המרובה המשתנה הגדול עלינו בסיאו עם השמש במולות לשבתאי, במרובה לנפטון, במרובה לוונוס, במרובה ליופיטר. חתיכת אנרגיה מטורפת בשמיים, שככה שהיא לא קלה בכלל להתמודדות איתה, אבל בימים האלה לא לוותר, לקחת קדימה והנה על העולם, מה שנקרא. הנה על העולם, אנחנו רגישים, סובלניים, אבל אנחנו עושים את מה שצריך לעשות ולא נותנים לרגש לנהל אותנו, ואנחנו נקצור על זה את הפירות. תודה שהקשבתם, שתהיה לנו שבת מצוינת. נראה אתכם מחר, להתראות.